אני קורא בספר שלך עכשיו על החרדה, על השקר הזה. אוקיי. כתוב שם שהאדם מחויב לרצון שלו. האדם מחויב לרצון שלו, אוקיי. כן. מה זה אומר? זאת אומרת שאם עולה לי רצון, אני לא מפקפק, אני ישר מנסה למלא אותו. שאתה מחויב לעשות את מה שאתה רוצה. כן. אני לא מפקפק בזה, ואני מנסה למלא את זה, ואם אני לא מלא את זה, אז אני חווה איזשהו סוג של עוגמת נפש, או חרדה, או אני לא יודע. נניח, נו. עכשיו... קחו דוגמה, בוא ניתן דוגמה, אני אתן דוגמה. אתה מדבר על איזה ספר, הצלחה וחיים טובים, או שקט נפשי? שקט נפשי. עכשיו קחו דוגמה, מה כתבתי שם בספר? כתבתי, האדם מחויב לעשות את מה שהוא רוצה, והרצון החליט לו מה לעשות. עכשיו, מה הטקטיקה ששמשתי פה? אני חושב שהבן אדם לא מחויב לעשות מה שהוא רוצה. הוא אפילו בוחר מה לרצות. אבל... אם אני אגיד לבנם, תקשיב, אתה בכלל בוחר מה לרצות, הוא לא, מה, אני בוחר מה לרצות? אז מה עשיתי? לקחתי את מה שהוא חושב. מה הוא חושב? הוא חושב שהרצון שלו ממליץ לו מה לעשות. ואני אמרתי לו, הרצון שלך לא ממליץ לך מה לעשות. אתה חייב לעשות. זאת אומרת, אני הסכמתי איתו והוספתי משהו. נכון. בנם רגיל חושב... שמה שהוא רוצה הוא צריך לעשות. אני לא הפניתי את המבט בכלל. לא, אני רק נותן דוגמה, אני נותן דוגמה למה שדיברנו קודם. בן אדם רגיל חושב שהוא צריך לעשות את מה שהוא רוצה. אני חושב שהוא לא צריך לעשות את מה שהוא רוצה. עכשיו, אם אני אגיד לבן אדם, תקשיב, אתה לא צריך לעשות מה שאתה רוצה, זה לא יסתדר, אז מה אני עושה? אני אומר לו, מה אתה חושב? שאתה צריך לעשות את מה שאתה רוצה? נכון, אתה חייב לעשות את מה שאתה רוצה. את המילה צריך הפכתי למילה חייב. עוד פעם, הוא חושב שהוא צריך לעשות, כל בן אדם רגיל חושב שצריך שיהיה לו את מה שהוא רוצה. ואני אומר לך, לא, אני אומר לך, נכון, נכון, אתה צודק, אתה צודק. אתה חייב שיהיה לך את מה שאתה רוצה. אתה מוכרח לעשות את מה שאתה רוצה, הרצון שלך אתה משועבד לו. עכשיו, מה בעצם עשיתי? הלבשתי לו את המחויב, עכשיו, מה עשיתי? בעצם יצרתי אצלו התנגדות למה שהוא חושב. זה לא הסברנו קודם, עכשיו אני אסביר את זה. אתה מחויב על מחויב. עוד פעם. צריך גם מחויב. עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. זה מחויב על מחויב, זה הופך איזה לטלוס תגלוס, זה פרד רמיץ. מדהים. עכשיו תתרכזו. אחרי יש דרך לגרום לבן אדם, חברים, יש דרך לגרום לבן אדם לשנות את דעתו. אתם שומעים? יש דרך לגרום לבן אדם לשנות את דעתו, על ידי זה שאתה לוקח את מה שהוא חושב, אתה גורם לו לראות את האבסורד, אתה גורם לו לשנוא את מה שהוא חושב. עכשיו איך אתה גורם לבן אדם לשנוא את מה שהוא חושב? על ידי שאתה מקצין לו את מה שהוא חושב. הבן אדם רגיל, נגיד שבן אדם חושב גם וגם. בעצם חזק לתחושת עצמי. בן אדם חושב, כן, בן אדם חושב גם וגם. אני אומר לו, אני לוקח את הגם שהוא אמר, הופך אותו לרק, ואז הוא שונא את הרק, ואז הוא שונא את הרק, ואז הוא גם מבטל את הגם הראשון. לדוגמה, בן אדם חושב שמה שהוא רוצה, זה מה שאחרי אם הוא ירגיש טוב או רע. עכשיו, הוא לא מבין שהוא... עכשיו, זה מה שהוא חושב. עכשיו, אני רוצה להביא אותה למצב שהוא יבין שלמרות שהוא רוצה, למרות זאת, הוא יכול, הוא יכול להתחבר גם עם ההפך של מה שהוא רוצה. עוד פעם, בן אדם חושב שאם הוא רוצה, מה הוא רוצה? למלא את הרצון שלו. לא, דוגמה, תן דוגמה לרצון. להיות לבד. הוא רוצה להיות לבד? כן. Okay. הוא רוצה? נגיד. לא, תני דוגמה, זה לאנשים לא מזדהים עם זה, תני דוגמה אחרת. טוב, בן אדם רוצה להיות בריא, בסדר? אוקיי, בן אדם רוצה להיות בריא. עכשיו, אני חושב שהוא יכול להיות מאושר גם אם הוא יהיה חולה למרות שהוא רוצה להיות בריא. אני חושב שהבן אדם יכול להיות מאושר למרות שהוא רוצה להיות בריא ולמרות שהוא חולה. זה מה שאני חושב. עכשיו, אם יבוא בן אדם, האם בא בן אדם, הוא אומר, תראה, אני רע לי, למה רע לך? כי אני חולה, אז למה אתה חולה? אני רוצה להיות בריא. אוקיי, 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 בסדר, בסדר, לא רב איתך. מה אתה חושב? שאם אתה רוצה להיות בריא ואתה חולה, זאת בעיה. אז מה אני עושה עכשיו? אני רוצה להביא אותו להפך, אני רוצה שהוא יביא, אני רוצה שהוא יביא, שגם אם הוא חולה והוא רוצה להיות בריא, עדיין הוא יכול להרגיש טוב. אז מה אני עושה? אני אומר לו, נכון, אתה צודק. אם אתה רוצה משהו, אתה לא יכול בשום פנים לא יכול להתנגד בזה. אתה חייב לסבול מזה שאתה רוצה להיות בריא ואתה חולה. עכשיו, כשאני מוסיף לו את המילה חייב, זה מלחיץ אותו. רגע, רגע, מה פתאום, מה אני חייב? מה אתה מלחיץ? מה זאת אומרת? אני יכול להיות מאושר למרות שאני חולה ולמרות שאני רוצה להיות בריא. ואז הבאת אותו להיפוך. אלא אם כן הוא הסכים שאמרת ואז הוא ישתחרר.
עכשיו, הוא לא הסכים. אני, הוא גם אין, גם אין אלים כן, כי אני יודע מראש מה הוא יכול ומה הוא לא יכול. נכון, זאת הדרך היחידה להוציא את הבן אדם הרצון שלו. מה שאתה אמרת, זה להקצין. הנה, הוא אמר היחידה, מי אמר היחידה? אולי הסכים. הנה, ראית? אתה יודע מה יקרה אם זה יעבוד עוד כמה פעמים? אני לא אומר, אתם יש לי תעניק לי. רגע, שלושה, רגע. זה עובד, אני עשיתי כדי שאתה... זה עובד, זה עובד. טוב, טוב, בואו נתקדם, אני מסביר עוד פעם. אתה לוקח, עכשיו תסתכלו. אם הבן אדם היה קם בבוקר, מתוך מחשבה שאומרת לו שהוא עבד, ושיש לו בוס קשוח שקוראים לו הרצון, ושהוא חייב לעשות מה שהוא רוצה, ושאם לא יודע את מה שהוא רוצה הוא ירגיש רע, ושהוא 24 שעות משועבד לרצון, אם הוא היה מבין את זה, אז מה הוא היה עושה? הוא אומר, מה פתאום, אני חייב להתפטר מהבוס הזה, מה, אני לא רוצה את הבוס הזה, מה הוא נותן לי, אני עובד אצלו, והוא לא אפשר להיפטר, אין לכם אפשר לתת כלום. אז רק קם בבוקר כמוני, ואמרת, אני חייב להיפטר מהרצון הזה, איך אני מצליח להגיע למצב שלא יוצא כלום, או שהרצון הזה לא יסך קצי תפקיד. עכשיו, ומתי אני רציתי להשתחרר מהרצון? כשהבנתי כמה הוא מנהל אותי. עכשיו, הבן אדם רגיל, והוא מסביר אותך, בא בן אדם רגיל, ואומר, תראה, רע לי, למה רע לי? כי אני חולה, אז מה אם אתה חולה? אני לא רוצה להיות חולה. אוקיי, עכשיו, אני אגיד לו, ומה אתה חושב? עכשיו, מה הוא בעצם אומר? הוא בעצם אומר, אם אני חולה, ואני לא רוצה להיות חולה, אז אני אמור להרגיש רע. עכשיו, אני אגיד לו, ואתה בטוח שאתה אמור להרגיש רע? עכשיו, אז כנראה שהוא יגיד שכן, כי אם הוא יגיד שלא, אז מה הבעיה? עכשיו, אבל מה שאני עושה, אני לוקח את, מה, אני לוקח את הגם שלו, את הגם, יש ככה, יש, אם אני רוצה אני מרגיש, אם אני רוצה ואין לי אני מרגיש רע, ויש אם אני רוצה ואין לי אני מרגיש טוב. עכשיו, הבן אדם הרגיל מזדהה עם המחשבה שאומרת, אם אני רוצה ואין לי אני מרגיש רע. ואני לוקח את המחשבה הזאת, מקצין אותה, מביא אותה לאבסורד, מכניס אותו לצמצום, מנטרל את ההפך, ואז הוא צריך ללכת להפך, ואז יש לו את האיזון. אני אומר לבן אדם, תקשיב, אתה 24 שעות מחויב לרצון שלך, ואתה לא יכול לעשות הפוך, וכו' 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 וכו'. אז הוא מתחיל ללחץ, ומה פתאום, מה פתאום, רגע, רגע, אני רוצה להשתחרר. ואז בעצם הוא מתחיל לחשוב על איך הוא יכול להתנגד לרצון של עצמו. עכשיו, אבל האסטרטגיה היא לקחת את המחויב שלו, את המחויב ש... עכשיו, אני יודע שהוא לא רוצה את כל המחויב. הוא כאילו לוקח גם וגם ומציג אותו כמחויב. אז אני זורע, עכשיו, אם אני לא יודע את הגם השני, הוא לא יוצא. לוקח את המחויב שלו, אני דוחף את זה למחויב יותר גדול, ואז אני... עכשיו, אם נגיד, לדוגמה, בן אדם אומר, נגיד, אין לי כסף לקנות את המוצר, נגיד, אומרים, שאתה רוצה לקנות, אומר לך, לא, אין לי כסף. אז עכשיו, איך אתה נגיד יכול, אם אתה תגיד לו, לא נכון, יש לך כסף, נגיד, לא, אין לי כסף. אז מה שאתה עושה, אתה לוקח את זה שאומר, אין לי כסף, הופך את זה לאבסורד, כדי שהוא ירצה להגיד שיש לו. אתה מה אמרתי? בן אדם נגיד אומר אין לי כסף. אני אומר לו, מה, אין לך עבודה? אתה מובטל? אז הוא אומר, לא, לא, יש לי זה. אז אתה גם יכול לקנות. עוד פעם, אם בן אדם אומר אין לי, ונגיד לו, נגיד יש לך, תחיל להתווכח, יש, אין, יש, אין. אז לוקח את מה שהוא אמר, והופך את זה לאבסורד, כדי שהוא עצמו ירצה להביא את ההיפוך. גם רבי נחמן פעם עשה את זה אצל מישהו, שהוא אמר לו, אתה ממך עזוב, אתה לא יצא שום דבר, אתה יכול ללכת. ואז הוא אומר, לא ללכת, אבל אז התלמיד של רבי נחמן אמר, למה, אבל למה אתה אומר לי ככה, אבל יש לי גם נקודות טובות. אבל אתה רואה, בשביל זה אמרתי לך שלא יצא ממך שום דבר. הוא אומר לו, אם הייתי אומר לך שיש לך נקודות טובות, הייתי אומר, לא, אני לא יכול, אני... אז רבי נחמן אמר, אמרתי לך, כן, כן, עזוב, אתה צודק, אתה תמשיך לסבול לנצח. מה, איך אתה מדבר לך? למה שאני אסבול לנצח? אני... אבל בשביל זה עשיתי לך את ההיפוך. זה אפילו מתואר בספר חיים אורי. כאילו מניפולציה זולה איפשהו. יקרה. אה? יקרה מאוד. איזה ספר? מה היה? הספר חיי מוהר"ן. זה היה ספר מה שקדמת לך תולדות הצדיק? ספר אחר? הספר פעולת הצדיק מבוסס גם על הספר חיי מוהר"ן. עכשיו, רבי נחמן פעם אמר למישהו, אמר לו, אני לא יכול לספר לך, הוא אמר לו, תדע לך שיש הרבה דברים שאני עושה עם בני אדם, ושאני לא יכול לספר לך עליהם. למה? כי אם אני אספר לך מה, איך אני... כי הוא אמר לו, כי אז אני לא יכול לעשות את זה איתך. כי הוא אמר לו, אם אני אספר לך איך אני מרמה אנשים, אז אני לא יכול לרמות אותך. למרות, שאני נגיד יכול לספר לבן אדם איך אני מרמה אותו, ועדיין יכול לרמות אותו, כי הוא לא מבין, הוא לא מרוכז.
למרות שיכול להיות שכשאני מספר לך אני מרמה אותך, בזה בעצמו אני מרמה אותך, כולה יש לי מרמה אחרת בכלל. אז אני רוצה, ואז אני רוצה לשלוח אותך לשם, בכלל לא יש כימון אחר. במקום הכי כבר מצאה, בא לאוצר המולה שבועמים לך מטור. אתה בא ומשלם על זה. עכשיו תדעו לכם שאני... וזה חלק מעניין. לא, מצד שני, אם אתה תבין שמרמים אותך, אז אתה כבר יודע את האמת. אז זה כבר לא רימו אותך. עכשיו, דבר נוסף, אני אחת הפעמים שהכי, כאילו, הרצתי את רבי נחמן כאילו בהיסטוריה, אומרת, בתהליך היה איזה שלב, היה איזה רגע מכונן שמאוד הרצתי את רבי נחמן, זה בדיוק היה לגבי הרצון. שאני קלטתי שרבי נחמן רימה אותי, ואמרתי, מה אותי אורי, מה אני חושב שאני כל כך חכם, איך הוא רימה אותי בכזה דבר? אז אמרתי, זה, אני הולך, הוא היה באמת חכם. עכשיו, מה היה בסיפור? שמישהו שאל את רבי נחמן, אמר לו, תגיד לי, איך עובד הבחירה החופשית? זה אומר, איזה שאלה זאת? אם אתה רוצה, אתה עושה, אם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. אמרתי, וואלה, נכון, יש לי בחירה חופשית, אם אני רוצה, אני עושה, אם אני לא רוצה, אני לא אעשה. אז אמרתי, רגע, אבל זה רק אם אני רוצה. אבל אם בכלל, ואז אני הבנתי, מה זאת אומרת? מי שמחליט לי אם לעשות או לא זה מה שאני רוצה, אז איך יש לי בחירה חופשית? ואז אמרתי, ואז אני הבנתי שאם באותה תקופה בהתחלה רבי נחמן אומר לי, תקשיב, אין לך בחירה חופשית, אם אתה רוצה אתה עושה, אם אתה לא רוצה אתה לא עושה, זאת אומרת, מה זה המשוגע הזה, מה הוא מדבר, יש לי תמיון שיגיד לי שאין לי בחירה. אז הוא אמר לי, לא, לא, יש לך בחירה, 100% בחירה. אם אתה, והוא חידד בטקסט, כתוב שרבי נחמן אמר, לאיש הישראלי יש בחירה על כל דבר. זאת אומרת, אין שום דבר שאין לך עליו בחירה. יש לך 100% בחירה, כי כל דבר הזה, יש לך בחירה על הכל. אם אתה רוצה, אתה עושה, אם אתה לא רוצה, אתה לא עושה. אבל לא מוכן לך. ואז שלקחתי את זה עד הסוף, אז פתאום התהפך לי. אז אמרתי, זה היה בחור חכם. למרות שגם זה לא בדיוק אמת, כי גם שמעתי אם אני רוצה, בסוף קליטי שאני גם בוחר מה לרצות. אבל מה שהיה בסיפור, שהוא לקח רעיון אחד והלביש אותו בהיפוך שלו. עכשיו, הדבר הזה מובא בספר סיפור המעשיות, בסיפור על הקמצנים. רבי נחמן מספר על אחד הקמצנים שהיה לו צוואר עקום. היה קבצן, שהיה לו צוואר עקום, היה לו צוואר עקום, צוואר עקום. ואז, מה היה מיוחד בקבצן עם הצוואר העקום? שהקבצן עם הצוואר העקום היה המומחה הכי גדול בעולם להשמיע קולות. עכשיו, אתה אומר, לא צוואר עקום, איך הוא יכול לשיר? הוא היה, למרות שהיה לו צוואר עקום, הוא אחד הכי מומחה להשמיע קולות. עכשיו, אולי אני טועה, אולי זה הערוץ של הכבד פה, אבל לדעתי זה הצוואר עקום. עכשיו, מה היה בסיפור? הוא מספר שיש שתי ציפורים. רבי נחמן מספר שהקמצן סיפר לאלה שהוא פגש, אמר להם, יש בעולם שלנו שתי ציפורים. וכל אחת נמצאת בקצה השני של העולם. ובלילה הציפורים האלה הן צועקות מאוד חזק, הן מתגעגעות אחת לשנייה. בבוקר לא שומעים אותך. יש איזה סיפור שלם בנושא הזה, עכשיו. ואז הוא אמר להם שכל האנשים שסובלים בעולם, למה הם סובלים? כי התת מודע שלהם שומע את הציפורים האלה צועקות. עכשיו, ויש איזו בעיה מאוד רצינית שאי אפשר להביא ציפור אחת לציפור השנייה. אי אפשר, יש איזו בעיה. ואז הוא אמר להם, ואני יכול לזרוק קולות. מה זאת אומרת? אני יכול להגיד לעמוד פה ולגרום לך משם לשמוע מישהו שמדבר איתך. אני, לדוגמה, כמו האלה שמדברים עם הבובות, נגיד הבובה פה, ואתה רואה... בבית הבטן. כן, פתאומים כאלה. עכשיו, מה שאני אומר, מה התחכום של אותו קמצן היה? שאתה נגיד יכול לראות שמישהו, נגיד לדוגמה, הוא עומד פה והוא גורם לך והוא מדבר ואתה שומע שהכל מגיע משם, לא מפה. עכשיו, מה הוא בא להגיד? הוא בא להגיד, אני יכול לקחת את הקול של הציפור הזאת ולשים אותו ליד הקול של הציפור הזאת ולקרב אותם ולחבר אותם. עכשיו, מה הנמשל של הדבר? שהבן אדם בתוכו יש לו איזה מחלוקת רצינית, איזה בראש שלו יש לו איזה קונפליקט רציני. עכשיו, אני לצורך העניין יכול לזרוק קולות. מה זאת אומרת לזרוק קולות? אני יכול לקחת רעיון, לעטוף לך אותו באיזה עטיפה שאתה רוצה, להביא לך אותו. אני לוקח את מה שאני רוצה שתבין, עוטף לך אותו לך כך. קונדסון. לא, קונדסון אתה תמיד רואה את הפיצוץ אחר. לא, קונדסון, יש לי שכל יפה, קונדסון, משהו שמלובש במשהו. עכשיו, בכל מקרה, מה הרעיון, מה המסר, שאתה לוקח את הדבר הזה, ואז דרכו אתה מחבר את הבן אדם עם עצמו. כי אם אתה תגיד לבן אדם מראש, אז הוא לא יבין מה רצית ממנו. אז אתה לוקח רעיונות, תגיד לדוגמה לגבי הרצון, אתה לוקח רעיון,
אתה עוטף לו את זה במה שהוא רוצה לשמוע, אבל אתה אומר לו את ההפך ממה שהוא חשב שאתה הולך להגיד לו, אז כשהוא לוקח את זה, אז הוא פתאום קולט שזה הפוך. ואז זה החיבור של הציפורים. אפשר דוגמה כאילו פרקטית? ממך, לך עשיתי את זה. אני אתן דוגמה, אבל אפשר את בן אדם אומר, אני חייב למצוא עבודה. אני אזכיר לך מתי עשיתי לך את זה. זה מה שהוא עכשיו, עכשיו אתה זה על החיבור. אני אזכיר לך מתי עשיתי. רגע, רגע, אולי תן לו את ההזדמנות. לא, נזכרתי בזה. אני אזכיר לך מתי עשיתי לך את זה, אתה שבת פה, ואז, או לא זוכר איפה בדיוק, ואז דיברנו על איזה משהו, והסברתי לך שאתה לא חייב לסבול. אז אמרת, תראה, אני לא, אין אופציה כזאת. ואז אמרתי לך, לא, אני רק ניסיתי לעבוד עליך, רק רציתי להיות בטוח כמה אתה באמת בטוח שאתה חייב לסבול. אז כאילו החלפתי לצד שלך, ואז כאילו, ועכשיו, ואז שאמרתי לך, אתה חייב לסבול, מה פתאום אני חייב לסבול? לא, אני לא חייב לסבול. כאילו, אם הייתי אומר לך, אל תסבול, איך אני יכול לא לסבול? אמרת שאני חייב לסבול? כן, היה משהו שאמרת... אמרת, מה פתאום אני לא חייב לסבול? לא, היה משהו שאני כאילו ניסיתי להסביר לך לא לסבול. היה משהו שאני ניסיתי להסביר לך איך לא לסבול. ואז אתה התנגדת לזה, אמרת, אני לא יכול. אז אמרתי לך, תקשיב, אני לא באמת חושב שאתה יכול. אני רק רציתי לבדוק עד כמה אתה משוכנע שאתה לא יכול. ואז הזדהיתי איתך אם אני לא יכול, ואז אני לא יכול לזה נחיץ אותך, ואז אמרת, לא, אני כן יכול. אני כן רוצה להיות יכול. זה מה שאני עושה עם כולם כל הזמן. בא בן אדם, יש לו בעיה. ואם אני אגיד לו, תקשיב, אין בעיה, הוא לא יסכים. אז אני אומר לו, לא רק שיש בעיה, אתה גם הולך להישאר איתה לנצח, תתחיל להתרגל לסבול. אני אומר לו, זה מחויב, נכון? מחויב שזה, ולכן מחויב שתסבול. זה מחריד אותו, ואז עכשיו הוא הולך לחפש אם זה מחויב או אפשרי. זה אותו, זה תמיד אותו דבר. אבל זה בגלל שהוא בא אליך כדי שתן לו פתרון, והוא בא עם התנגדויות, ואז אתה אומר, אוקיי, אתה מתנגד, אתה צודק. זה מה שאתה אומר לו, אתה צודק. אני לוקח את ההתנגדויות שלו, מפעיל עליו. נגיד בא בן אדם, נגיד לטיפול, ואומר, נגיד, קשה לי לקום בבוקר, וזה, נגיד שהוא רוצה לקום בבוקר, מוקדם. ואז אני אומר לו, ולמה אתה לא קם מוקדם? ואז הוא מתחיל להביא התנגדויות. אז אני אומר, תראה, אתה יודע, זה באמת נכון. איך אתה יכול לקום בבוקר? באמת, אתה צודק, אני לא יכול לעזור לך, אני מתנצל, לא יכול לעזור. באמת, אתה צודק, יש לך פה התנגדויות רציניות. ואני אומר לו, תראה, אני אגיד לך את האמת, אחרים יגידו לך את זה, אני אגיד לך את האמת, אתה חייב לקום מאוחר, אין אפשרות שתקום מוקדם. תפסיק לחפש, שכח מזה. אז אני מלחיץ אותו, מה פתאום? אני רוצה לקום מוקדם. אני אומר לו, אבל אי אפשר, יש פה... ואז אני אומר לו את מה שהוא אמר לפני רגע. אז הוא אומר, לא נכון. לא נכון, יפה, אז עכשיו אני הופך לו צד עוד פעם. אז אני הופך לו צד עוד פעם, אני אומר לו, טוב, אז מה השאלה? הנה, אז אמרת מה פתאום, אז מה השאלה? אז הוא אומר, לא, אבל אז הוא מביא התנגדות חדשה. אז אני אומר לו, כן, אז הנה, אתה צודק, נכון, אתה מחויב לסבול, לא? אני לא רוצה. אני מחבר אותו לספק שיש לו שקר. אני מראה לו איפה הוא משקר את עצמו. באמצעות זה שכל פעם שהוא אומר צד, אני אומר לו את מה שהוא לפני רגע אמר על מה שהוא שלל. אני כאילו בתוכו גורם לו לריב עם עצמו, למה שיריב איתי? כי אתם קל לראות את הדברים שלך אצל מישהו אחר מה שאני רוצה את זה. אה? אבל אין לי כוח לריב איתו, אני אומר לו בוא תראה, אתה רוצה לריב איתו, תריב עם עצמך. דברים על עצמי קשה לי לראות אותם, אבל מישהו אחר קל לי להביא ביקורת. אז שאתה מוציא את זה החוצה ואני רואה את זה, פתאום אתה אומר... עכשיו בוא ניתן עוד דוגמה, נגיד חינוך ילדים. נגיד לדוגמה, נגיד הילדה אומרת, את אומרת לה תעשי משהו, תראי, אני לא יכולה, אני קשה לי, אני לא מוכשרת מספיק, לא, אבל למה? תראי, יש לי בעיה נפשית, החיים שלי קשים, סיפורים. אוקיי, רושמי הפנקס. אחר כך שהיא מבקשת משהו, את אומרת לה, תראי, אין אפשרות. אמרנו שאת לא יכולה, שזה אין אפשרות, מה את רוצה? אומרת לך, לא, מה זאת אומרת? אבל אם אני רוצה, אני יכולה. רשמנו בפנקס. אז אחר כך שמבקשים מנה, אז אומרים לה, רגע, תחליטי, אם את רוצה את יכולה או לא. לוקחים את הדעה של הבן אדם, ואז משתמשים בזה נגדו כשהוא מנסה להביא את ההפך. נגיד שהיא אומרת, תראי, אני לא יכולה לי, אני לא יכולה, המחשבות שלי אומרות לי ככה, אני לא יכולה. אוקיי. כשהיא צריכה משהו, תראי, אני לא יכולה, המחשבות שלי אומרות לי ככה, לא יכולה. ואז היא מתנגדת. ואז את ממשיכה, עד שהיא מוציאה את התשובה. ואז שהיא מוציאה את התשובה, אז את משתמשת בזה מולה.
כאילו, היא נותנת את זה, מה לא הבנת? אני אסביר אותו. את שם יותר פשוט, היא אומרת שהמחשבות שלו אמורות למשהו. נגיד שאת אומרת, צדרית החדר. לבת שלך צדרית, למה היא אומרת? אחר כך. אחר כך, אוקיי. עכשיו את אומרת, מה אני יכולה להגיד לה לאחר כך הזה? מה עושים עם האחר כך? תשובה. כשהיא מבקשת ממך משהו, מה היא מבקשת? אני תגיד את המגבת. אחר כך. ואז אומרת לך לצרוח, אבל לא. אני אומרת לה אחר כך, זה לא עולה, אבל לא נגמר ככה. יש מצבים קשים. תביאי את המגבת, וצרחות, ואז הם לא... רגע, שנייה. את אומרת לה, רגע, למה שאני אביא לך את המגבת? אומרת לה, למה שאני אביא לך אותה? שואלת אותה, למה? כי לא הבאתי, כי שכחתי לקחת אותה. אז מה, אחר כך, למה? מה דחוף לך עכשיו? כי עכשיו אני גמרתי להתקלח. אז מה, תחכי. לא, אבל בגלל. יפה, אז היגיון נשאתה. ואז מגיע מצב שהיגיון, במקרה של הבת שלי, צורחת. הנה, היא עכשיו הולכת את זה, כן, מה עם ההיגיון? תגידי שאת לא יודעת להמשיך בהיגיון. נכון, אני לא יודעת להמשיך בהיגיון. לא, כי אני שומעת צרחות, אני לא יכולה, הצרחות קורות לי. אבל איך הלכת לצרחות? לא חייבים להגיע לצרחות. יכולה סתם לתת לך. אני יכולתי להגיד לך. כן, אני יכולתי להגיד לך, אז כשהיא אומרת אחר כך תצרכי את עליה, אבל זה לא, לא רציתי לה, כי לא, כי אם זה הפתרון, אז זה הפתרון, לא רציתי. אני רוצה להסביר לה את המהות שלה אחר כך. אוקיי, דוגמה, אז היא מבקשת, אני רוצה, את אומרת לה אחר כך. אז היא אומרת לך, אז היא מציעה לי לחץ, אומרת לה, רגע, למה את לחוצה? אבל אמרתי לך אחר כך, רגע, נכון שביקשת? את לא נגדה, את אומרת לה, אני ביקשת, נכון, אמרתי לך שאני לא אביא לך? לא. את רוצה, נכון, אני יודעת שאת רוצה, אבל אחר כך, אני עכשיו עושה משהו. נגיד שאת אומרת לה, צדרי את החדר, מה היא אומרת לך אחר כך? אומרת לה, אבל למה אחר כך? אומרת לך, כן, אני עסוקה. נכון. אני עסוקה, אני שמעתי מה אמרת. אני אביא לך את המגבת, אבל אחר כך אני כרגע עסוקה. רגע. עכשיו, ואם אחרי אני לחץ, את לא ישר אומרת לה, אבל רגע, תסבירי לי, אני לא בא, אני רק רוצה להבין, את כאילו משחק אותה כאילו את מפגרת. אני לא מבינה אותך, מה יש לך? אמרתי לך, אני אביא לך את זה רק, מה את רוצה כל כך? מה למלחיץ אותך? שאני רוצה את זה עכשיו. אבל למה לך עכשיו? למה לא אחר כך? ואז עכשיו תעשי יותר מזה. ואז היא אומרת לך, כי אני עכשיו צריכה את זה. את אומרת לה, תקשיב, אני מבינה שאת צריכה את זה עכשיו. אבל אני עכשיו עסוקה, מה את מציעה שאני אעשה? איך אני יכולה להתמודד עם זה שאני עסוקה? שזה כאילו... אני אבל עסוקה, מה את רוצה שאני אעשה? אני עסוקה. מה את רוצה שאני אעשה? מה, את מצפה שאני אפסיק את הדברים שלי שאני עסוקה? את כל מה שאמרה לך קודם. את מצפה שאני אפסיק את זה שאני עסוקה בשביל לעשות את מה שאת רוצה? את מה את אמרה לך קודם? הפוך. אז מה היא תגיד לך? אז אם היא תגיד לך, נכון, את צודקת. לא. תגיד לך, כן, אני מצפה. תקחת את הדלת ועולכת, תקחת את הדלת ודופקת את הדלת. לא, זה לא נכון. זה לא נכון. אולי לא, לא ניסיתי את זה. זה לא נכון. זה לא נכון. לא נכון. זה לא נכון. אני מסביר לך, את מה שהיא אמרה לך קודם, את אומרת לה, בדיוק אותו דבר. אבל לא, לא בקטע של נקמנות, לא בקטע של את לא רצית, גם אני לא רוצה. לא, כי אז היא קולטת שמרמים אותה. את עושה את זה בטבעי, את אומרת, תראה, אני עכשיו תלמדי יותר מזה, תקשיבי, אני אתן לך דוגמה. נגיד שאת אומרת לה צדרית אחרת. אז היא אומרת לך, אני לא, מה היא אומרת? אחר כך. אחר כך. את אומרת לה, למה לא עכשיו? מה היא אומרת? כן, בסוכה. לא בא לי עכשיו, יש לי מחשב, יש לי זה. עכשיו. לא בוער. נגיד שהיא מבקשת, נגיד, מגבת, דוגמה. את אומרת לה, תראה, אני אביא לך את המגבת עוד מעט, כי אני כרגע עושה משהו. כאילו הכי אותנטי בכלל. את כאילו מלבישה את האחר כך שלה במילים אחרות. את לא משמשת באותו מילה. את מביאה את אותו רעיון רק במילים אחרות. כאילו אני אביא לך את זה עוד מעט. כי אם זה יהיה בדיוק אותו דבר, אני אגיד מה, אני אמרתי אחר כך, את אומרת לי אחר כך? לא, את אומרת את אותו דבר במילה אחרת. את אומרת, עוד מעט אני אביא לך, אני כרגע עושה משהו. ואת אומרת לה גם מה את עושה. את אומרת לה, אני אביא לך, אני כרגע באמצע אימייל. דוגמה. טוב, לא, באמצע אימייל. אוקיי, ואז היא תגיד לך, כן, מה עם המגבת? תגידי לה, רגע, את הולכת אליה. את אומרת לה, תקשיבי, אני רוצה להבין משהו. אני אמרתי לך שאני כרגע לא מצאים, למה את צועקת? מה הסיבה? נכון שביקש, אני לא אמרתי שלא. את כאילו מציגה לה את האבסורד. לא אמרתי לך שלא, אמרתי לך שכן. אבל אמרתי לך שאני כרגע עסוקה באמצעים אל. מה את רוצה? מה את מצפה? את מצפה שאני אעזוב את המחשב בשביל לעזור לך? כן. יפה. אבל למה? אבל לא. לא, רגע, כי כשהיא אומרת לך כן, הרי גם את אמרת לה כבר קודם, אני מצפה שתעזבי את המחשב ותסדרי. אבל אמרה לך, אבל אני לא יכולה, אני באמצע משהו. אז את אומרת לה, אבל איך אני יכולה? את לא אומרת לה, תלמדי, תלמדי, את לא אומרת לה,
אבל אני לא יכולה. כי אם אני לא יכולה, אז היא נדחקה לפינה, ואז היא צועקת. זאת אומרת לה, אבל איך אני יכולה לעזוב? את אומרת, איך? את כאילו מטילה ספק בנקידת עמדה של עצמך. זאת אומרת לה, אבל איך אני יכולה לעזוב את העיסוק שלי בזה? איך אני יכולה לעשות כזה דבר? הרי אני עסוקה. למרות שיש פה קצת הבדל, כי נגיד לדוגמה, להביא מגבת זה פעולה סגורה. זה פעולה סגורה. לסדר חדר זה פעולה ארוכה. אני יכולה להגיד לך, כן, תראי, זה קצר, זה ארוך. אז אולי תנסי למצוא משהו שהוא דומה. מבינה? למרות שגם מפה אפשר למצוא הקשרים. את לא, זה לא שאני אומר לך, אל תביאי לה. ואני אומר, תנסי לגרום לה להסתכל מזווית אחרת על ההתנגדות של עצמה. זאת אומרת, כשאת אומרת לה, אבל איך אני יכולה להפסיק? אבל איך אני יכולה? אבל אני באמצע אימייל, מה את מציעה שאני אעשה? כאילו אומרת לה, אני בכלל, עכשיו יש פה עוד טריק. כשאת אומרת לה... אני שואל אותה מה את מציעה שאני אעשה? כן, יש פה עוד טריק. מה עוד טריק? כשאת אומרת לה, תגידי לי, אני זה, אבל מה את מציעה? מה את מציעה שאני אעשה? עכשיו, מה הטריק? כשאת אומרת לה, כשאת שואלת אותה מה את מציעה, את כאילו אומרת לה, את אלוהים, ואני נמוכה ותעזרי לי. מבינה? כאילו, אז אם הם באו, אני אתן לך את התשובה. אם את שואלת, אני אתן לך את התשובה. אוקיי, תני את התשובה. ואז את מעלה עוד קצת התנגדות. עוד קצת, כאילו את ההתנגדות שלה. רגע, אבל זה מאוד חשוב. אבל זה, את כל מה שאמרה לך את המילה, אבל זה לא בדיוק אותו מילה. מי דומה אותו רעיון? ואז, אוקיי, ואז את הולכת, אומרת לו, וואלה, את צודקת, נכון. אם אני בזה, אז אני פשוט יכולה להגיד לו לחכות רגע, ולהביא לך את מה שאת רוצה. אוקיי, אוקיי. עכשיו שימו לב איפה טעיתי שאמרתי, אני יכולה להגיד לו שהוא יכול לחכות רגע. למה זה ייפול? כי בלהביא מגבת את יכולה להגיד אני יכולה לחכות רגע. בלסדר את החדר זה לא אני יכולה לחכות רגע, כי זה לא רגע. לכן המילה רגע, אם תוסיפי אותה היא תיצור בעיה. כי המילה רגע זה יוצר הפרדה בין הלהביא מגבת לבין החדר. לכן המילה רגע היא פסולה. את יכולה להגיד לה... הבנתי, ואז את יכולה לדחוף לה עכשיו את מה שאת רוצה. את יכולה להגיד לה, טוב, את צודקת, נכון. את מספיק חשובה לי בשבילך אני אוותר על הבן אדם שאני מדברת איתו. דוגמה, כאילו הוצאת משהו, החלפת לה, ואז עכשיו אחר כך נגיד שהיא, את מבקשת זאת, אבל תקשיבי. אבל גם את, אז את אומרת, אני מבקש שזה תעשי, נגיד, למרות שאני גם לא יודע אם את אומרת לה, תסדרי את החדר, או אני מבקשת שתסדרי את החדר, או אני אשמח שתסדרי את החדר, או מתי תסדרי את החדר. יש לי טון של פקודה, אני פוקדת. אני יודעת, ברור. זה אפשר קפצתי, כי את גם לא מבקשת, את... דורשת. כן, אז אינסטנקטיבית היא גם רוצה להתנגד, כי למה ש... כי היא אומללה, מסכנה, לא בגללך. גם בגללך, לא רק בגללך, סתם. היא מנסה להתנגד בשביל הדעות של עצמה. זה חלק מה זה. בכל מקרה, אז ואז את לוקחת את מה שהיא ענתה לך, ואת אומרת לה. מה את אומרת? שזה פעם ראשונה שאני מסתכלת את זה ככה. לא מסתכלתי את זה ככה. הייתי נעולה במה. אני לא מסתכלת על המריבה, כי מחויבת, לא באפשרית. חווית שמחויב שתהיה מריבה. וכאילו אין לי מצב שלא להיות במריבה. תמיד התנגדות. אוקיי, יאללה, שאלות על הנושא הזה?